היום אנחנו נאמר מסכת תשובות דף כ"א, חודש טוב לכולם. הלימוד השבוע מוקדש על ידי מרשה באום לזכר משמעת אביה חיים שמחה בן אהרון הלוי וליבה. אנחנו עכשיו מתחילים את הדף מתנו רבנן בסוף כ"ב עמוד ב' למטה. תנו רבנן, שניים אומרים נתקד שם, שניים אומרים לא נתקד שהרי זה לא תינשא ואם נישאת לא תצא. כן, אנחנו מבחינים שוב בין שני מקרים, למדנו את זה אתמול, בין עדי ההכחשה בעניין קידושין, שאם נישאת לא תצא, לבין שניים שאומרים נתגר שם, שניים שאומרים לא נתגר שהרי זה לא תינשא ואם נישאת תצא. לגבי גירושין, אנחנו אומרים שאם יש עדי ההכחשה והיא מתחתנת על פי זה, היא לא יכולה כן, להישאר נשואה, חייבת לצאת מהנישואים. והגמרא שואלת, מה ישנה רשא ומה ישנה סיפא? אמר אביי, כמו בצבע הקודם, דברי רבי יוחנן, שהוא הבחין בין שניים שאומרים מת ושניים שאומרים לא מת, לעומת שניים שאומרים נתגרשה, ושניים שאומרים לא נתגרשה, אביי גם שם אמר אותו דבר, תירגמה בעד אחד. עכשיו, כאן זה קצת שונה, כי שם עד אחד, מה למדנו? עד אחד נחשב כשניים כדי להתיר אישה עם בעלה מת, כאן אין לנו עניין הזה, אז מה זה משנה אם זה עד אחת? אז בואו נראה. עד אחד אומר נתקדשה, ועד אחד אומר לא נתקדשה. עכשיו, מה יוצא? הוא בפנויה כמסעדי. הרי שניהם אומרים שבעצם היא הייתה פנויה, ואחד אומר אבל נתקדשה, השני אומר לא נתקדשה, אז יוצא שיש שניים שאומרים היא פנויה, ואחד אומר היא נתקדשה, אז אין דבריו של אחד במקום שניים. עכשיו בספר לגבי הגירושין, עד אחד אומר נתגרשה, ועד אחד אומר לא נתגרשה, זה בדיוק העתר. חווי הוא באשת איש כמסעדי, הרי יש שני עדים שאומרים שהיא נשואה, והעד כמה נתגרשה, אבל אחד ואין דברים של אחד במקום שניים. ואז בעצם אחד אומר, היא נתגרשה, אבל לא, מחב... לא מקבלים עדות אחת לעומת שניים. רב אשי אמר, לעולם תרי ותרי, כמו שהיה מקודם גם, מפלוקתי, אם מדובר בשני עדים או בעד אחד, הוא אומר באמת מדובר בשניים ושניים, והיפוך. צריכים להפוך את המקרים ודווקא להגיד בדיוק ההפך ממה שאמר. שניים אומרים, וכאן משנים משהו, במקום להגיד נתקדשה, שניים אומרים ראינו השנתקדשה, ושניים אומרים במקום להגיד לא נתקדשה, הם אומרים לא ראינו השנתקדשה, אנחנו לא ראינו שהיא התקדשה. עכשיו, הרי זו לא תינשא, למה לא תינשא? זה שאומרים לא ראינו שנתקדשה, זה לא אומר שהיא לא נתקדשה. אז בעצם הולכים לפי שני אלו שאומרים ראינו שנתקדשה, אז לא תצא, ואם ניסית תצא, כי בעצם יש לנו רק עדות שהיא נתקדשה, אז זה שאומרים לא ראינו, זה לא נחשב כלום. אז הגמרא אומרת, פשיטה, לא ראינו, אין הראיה, כאילו, זה די ברור, בשביל מה מביאים מקרה שכזה? ברור אם אומרים לא ראינו שום דבר, זה לא אומר שזה לא קרה. אז אומרים, לא צריכה דדי רי בחצריך. מדובר בשכנים, כן? Okay? בואו בוא נשאל אתכם. כמה אתם יודעים במה שקורה אצל השכנים? כן, אלו שגרים ברחוב, יודעים כשיש נישואין או לא יודעים? כן, זה תלוי דווקא איפה גרים ועד כמה אנשים מכירים את כל ה... כן, אני מודה שברחוב שלי דווקא הרחוב לא גדול כזה, ואני ממש לא יודעת אם מישהו, מישהי מתחתנת או מישהו מתחתן ברחוב שלי. אז כאן אומרים, אם הם דרי, גרים בחצר אחד, מה הודתם האם איתא דינית קדשה קל להילה למילתא? אם היא מתחתנת הרי יש כל. אולי היינו חושבים שלא ראינו אשר נתקד שזה מספיק, כי כולם יודעים באותו חצר אם מישהי מתחתנת, או מישהו, מת... כן? כמה שמלן דאבי דיינא שיהיה דמקד זה בא להגיד לו, לפעמים, כן, בזמן קורונה, כן, אנשים מתחתנים דווקא בצנע, דווקא בקורונה זה הפוך, כן, אצלנו זה יוצא בחצר, אז כולם יודעים שיש יש חופה, יש נישואין, אבל, כן, זה סתם בצחוק, אבל מה שהם אומרים כאן, שבעצם, אם יש, השאלה האם אנחנו מניחים שכל פעם שיש קידושין, יש קור וכולם יודעים, או לאו דווקא. אז אומרים, כן? אז כמה שנים זה בא להגיד שלא ראינו אפילו באותו חצר זה לא אומר כלום, כי יכול להיות שהיא מתקדשה בצנעה. סייפה, גם צריכים לזכור, מדובר על האישה. באישה למדנו כבר שהחתן עושה את כל הסעודת החתונה, אז זה לאו דווקא קורה אצלם בחצר, אלא במקום אחר, ואולי באמת לא יודעים. עכשיו אומרים, מה לגבי הגירושין? סייפה, שניים אומרים, ראינו אשר נתגרשם, ושניים אומרים, לא ראינו אשר נתגרשם. כן, לא ראינו שהיה גירושי. הרי זו לא תינשא, ואם ייסע, לא תצא. אז שוב אנחנו בעניין שעדיף שלא, אבל אם עושים זה בסדר. למה זה בסדר? כי בעצם, הרי זה שאמרו, לא ראינו שנתגרשם, זה לא אומר שלא נתגרשם. אז אומרים, אז רגע, מה כמה משמע ואף אגב דדאי ראי בחצר אחד, היינו הך. אם זה חידוש שלמרות שהם גרים בחצר אחד, אנחנו לא מצפים שיהודים מהגירושים, אם כן לא, לא שמים לב אליהם, הרי זה בדיוק מה שלמדנו מהרשע. אז מה הודיתם לגבי קידושין, הוא דאבי דיינשי דמיקדשי בצנע, אבל לגבי גירושין, אם היא תדאי גלשא, כא להילה דמרתא, כא משמעון דאבי דיינשי דמיקדשי ודמיקדשי בצנע. היינו חושבים אולי שרק קידושין נעשים בצנע, ולא גירושין. למה? כי גירושין רוצים שכולם, שזה יתפרסם, הרי אישה רוצה להתחתן מחדש, אולי שם היינו חושבים שדווקא שם כולם יודעים, ואם אומרים לא ראינו השם אתגר שזאת אומרת שלא היה גירושין, ואולי לא נתיר לה, כן, אפילו אם נישאת, היא חייבת לצאת, ואומרים לא, כמשמעט גם גירושין קורה בצנעה. עכשיו אומרים, ואם שנישאת באו עדים, לא תצא. עכשיו אנחנו חוזרים למשנה, במשנה, היו שני מקרים, המשנה בדף כ"ב, אישה שאמרה אשת איש, הייתי אבל גרושה אני נאמנת, כן? כי הפה שעשה הוא הפה שהתיר, חוץ מאם יש עדים אז זה לא עובד, ואז אמרה נשפיתי יותר רע, אני נאמנת, שהפה שעשה הוא הפה שהתיר, אבל אם יש עדים, לא. ואז המשפט האחרון זה, אם מי באו עדים, הרי זו לא תצא. אם העדים מגיעים אחרי שהיא כבר מתחתנת, אז היא לא חייבת לצאת מהנישואין. השאלה, לאיזה מקרה זה שייך? לנשביתי בתאורה, או לרשע שמדובר על אשת איש. אז רבי יושעיה מתנה לה הרשע. הוא אומר שזה מדבר דווקא על המקרה של האשת איש. שאמרה אשת איש, ואז גרושה, כן, אבל נתגרשתי, ובאו עדים, אבל באו העדים אחרי שהיא כבר מתחתנת, היא לא צריכה לצאת. רבא בר אבי מתנה לה אסייפה. עכשיו על השבויה. מאן דמאט נהלה הרישא קושקן כן, הספר, הם אומרים שאנחנו מקילים דווקא ברישא, אז ברור שמקילים גם בסיפא. למה דבשבויה כאילו? כי בנשים שנשבו אנחנו מקילים. שתי סיבות למה? אחד זה כי שבויה זה איסור לכהן. כן, זה בגלל שאנחנו חוששים שמא נאנסה על ידי עובד כוכבים. אם כן אסורה לכהן מדין זונה, זה לא תעסק. לעומת אשת איש שזה איסור קרא. אז יש כאלה שאומרים, זה ההבדל. כאלה שחוקים על החילוק הזה, לא הכל דאורייתא, אז מה זה משנה? הוא נחמיר באותו, באותו, באותו עניין לגבי שניהם. לא משנה חומרת העונש, והם טוענים בשבויה כאילו כי זה שאומרים אשת איש לעומת נתגר שזה, כאילו החשש שאיסור אשת איש. אבל בשבויה יש לנו עדים שמה? שהיא נשבית. אין לנו עדים שהיא נאנסה. זה רק חשש שחכמים יניחו שאם היא נשבית, הרי נאנסו אותה, אבל זה לא אומר שבטוח זה, יש סיכוי גדול אולי, אבל זה סיכוי, זה לא שוודאי, לעומת האשת איש, היא ודאי הייתה אשת איש השאלה רק אם נתרשר או לא. אז זה לא אותו ספק, כאילו, העדים מעידים על דברים אחרים, כאילו שם העדים לא מעידים שהיא אסורה לכהן, אם אנחנו מעידים שנשפה, אז השאלה אם נאנסה או לא נאנסה על זה, אין לנו עדות. אז לכן יש להקל בשבויה. אז משתי סיבות, מקלים בשבויה, שוב זה מחלוקת, איזה מהם זה מה שגורם לכולה. אבל מה דמנת אל האסיפה, אבל הרי שלא, הם אומרים שזה מתייחס דווקא לשבויה, אולי אפשר להגיד שבשבויה כאילו, אבל בגירושין אנחנו לא נקל. למה בדיוק, בדרך... השאלה עכשיו, מה בדיוק נושא המחלוקת? אם זה רק על השבויה, או אם זה רק על הנתקרשה. למה בדיוק המדיונק המפריא? מי זה רב המדיונק? מה אמר רב אמנונה בדף הקודם? שאין אישה מעיזה בפני בעלה להגיד נתגרשה. אז אולי זו המחלוקת, דמאן דמאן אלא הריישה היא לידי רב אמנונה, ולכן אנחנו לא מניחים שהאישה שטוענת נתגרשה היא משקרת, כי היא לא מעיזה לשקר בפני בעלה? שלא נדבר על זה, עוד כאן נגיע לזה, היא לא בדיוק בפני בעלה כאן, היא יכולה לטעון את זה בביתי, כבר חכו. ומאן דמאן אלא עשה כבר לידי רב אמנונה, מי שאמר שזה קשור לשבויה, פשוט לא מסכים עם רב אמנונה שהיא לא מע כן? ואם כן, יש לחשוש שהיא משקרת. אם כן, אם היא כבר מתחתנת, על פי זה בעידים מגיעים, אנחנו לא נאפשר לה להישאר נשואה, כי אנחנו באמת חושדים שהיא משקרת. אז אומרים, לא, זה לא נקודת המחלוקת, בדיוק על הסיבה שאמרתי לפני שנייה. תכולם היא דה הרב אמנונה, כולם מסכימים שאין אישה מעיזה בפני בעלה? האחרמה כמפלגי דה דמר סבל כי איתמונת דה רב אמנונה בפניו. אישה לא מעיזה רק כשהיא ממש בפני בעלה? אבל שלא בפניו מעיזה, אבל אם היא לא בפניה, בפניו, הרי היא כן מעיזה. וכאן המקרה שלנו, היא לא בפניו, אז אין לה בעיה להגיד נתגרשה, אפילו אם לא באמת נתגרשה, כי לא צריכה להסתכל בבעלה בפנים ולשקר. ומה סבר שלא בפניו, נמי אינה מעיזה. ומי שאמר שזה גם מתייחס לרשע, הרי הוא טוען שאישה לא מעיזה להגיד נתגרשה, אפילו לא בפני בעלה. אלא אם כן היא באמת אבל ולכן מאמינים לה יותר, ולכן אם היא התחתנה כבר לא תצא. ומה הסיבה בעצם לא להשאיר אותה נשואה, כאילו לא להתיר לה להתחיל לה להתחתן, זה בגלל ההוצאה לז, שאמרנו שאולי אנשים יגידו עליה שהיא באמת, כן, אנשים יסתכלו ויתחילו לדבר עליה שהיא לא בטוח, כן, יש עדים וזה, ואולי זה, ולא נאמין לה. אז יש חשש שאנשים יוציאו לה אז ואנחנו לא רוצים על פי זה להתיר לה להתחתן. זה שזה בכלל עניין קשה, התחלתי לחשוב על זה אחרי השיעור הקודם, משום חשש שיוציאו לה אז מה, לא מצליחים לאישה לה, להתחתן מחדש? הרי, כן, כל הזמן אנחנו מקילים בעגונות, אז למה מדובר כאן? ובאמת יש מפרשים שמצמצמים את זה, ולא אומרים שזה לא ממש... זה לא ממש הדין, זה בוא נגיד לפנים משורת הדין, אוקיי? Okay? אבל מהדין האמיתי היא באמת יכולה להתחתן, וזה רק בגדר עצה טובה, וזה יתיישב איתי יותר טוב, כי אז בעצם אנחנו לא אומרים משום הוצאה לה לא, אז אנחנו לא נתיר לאישה הזאת להתחתן, כי זה רק עצה טובה אולי לא כדאי לה בגלל מה שיגידו אנשים, אבל באמת מדין היא יכולה. אוקיי, okay, אם משניסית באו עדים, כן, okay, מה כתוב במשנה? אחרי שנישאת באו עדים הרי זו לא תצא, אז חוזרים למשפט הזה, אמר בואו דשמואר לא נישאת נישאת ממש, אלא כיוון שתראו עלי נשא. כאן גם אנחנו מצמצמים את זה, זה לא רק אם היא ממש התחתנה, אלא ברגע שיצא היתר נישואין, זה, זה כבר הופך לבגיעה. הפפיר שלא נישא. והלא תצא, קטן, אבל כתוב לא תצא, לא תצא זה לא תצא מהנישואין, לא מהיתר נישואין. אז אומרים, לא, לא תצא מהיתרה הראשונה, הכוונה בתצא, זה לא תצא, זה לא, לא תצא מהנישואין, זה לא תצא מההיתר נישואין. כן? Okay? כשזה שהתירו, כן? Okay? לא חוזרים בהיתר. טענו רבנה, אמרה נשפיתי וטהורה אני, ויש לי עדים שטהורה אני. היא יכולה להעיד שיש, להגיד שיש לי גם עדים שיכולים להעיד בשבילי שאני טהורה, אין אומרים, כאילו, היא טוענת שיש לה עדים. אבל היא גם אמרה, שוב, זה מקרה שאין לנו עדים בכלל, ורק הפה שעשר הוא הפה שהתיר. אז היא אומרת כמה דברים, היא אומרת משווה עדים, היא איסור. ואז אומרת, אבל תורה אני, ולא רק זה, יש לי גם עדים. אז יש הפה שעשר והפה שהתיר, ובנוסף היא טוענת שיש עדים. שאלה האם היא חייבת להמציא את העדים. אז כדי בעצם לקיים את דבריה. אז אומרים, אין אומרים נמתין עד שיבואו עדים, אלא מתירים אותם מיד. בגלל הפשע שאסר או הפשע שהיא תירה. על תירוה להינשא, ואחר כך באו עדים ואמרו, לא ידענו, אבל אם אחר כך, אחרי על עלתה להינשא. ובאים עדים ואומרים, אנחנו לא יודעים באמת, אם היא, היא נאנסה או לא, הרי זו לא תצא. לא מכריחים אותה לצאת, כי כאילו טוענים, עכשיו שיקרת, הרי אמרת שיש עדים והם לא. ואם באו עדי טומאה, אבל אם באו עדים שראו שהיא נאנסה, אפילו יש לה כמה בנים תצא. אפילו אחרי שכבר יש לילדים, אנחנו מכריחים אותה לצאת מהניסיון. הנה שבויית הדעת על הנהר עכשיו אנחנו שומעים על סיפור, ותקשיבו טוב לסיפור, סיפור מאוד מפורסם. היו כמה שבויים שהגיעו לנהר או תיבהבו עד לשמוע ניטורי בהדיים. הוא שם כאילו הם הגיעו, אחרי כמה, כן, הם היו שבויות כבר, והם הגיעו לנהר את השמוע, תשמוע בוא נשים שומרים כדי לבדוק, כן, למנוע את האונס. העובדי כוכבים לאנוס אותה. אמר ליה שמואל, כן, זה מעניין שהיה לו את הכוח לעשות כזה דבר. אמר ליה שמואל, ואנה הנה, מה נטרינו? כאילו, מה זה עוזר? אנחנו לא יודעים מה קרה לפני זה. יכול להיות שנבלו לכהנים לפני זה, ואם כן, היא לא תוכל להתחתן עם כהן בכל אופן, כאילו, הן לא תוכלו. זה מעניין כי מה, אבל עדיין צריכים לשמור אותם מאונס בהמשך, וכנראה שמוע מסכים שכדאי לשים שומרים כדי שלא יאנסו את הנשים, הוא לא, לא, זה לא העניין, אבל העניין הוא, האם זה יעזור מבחינה הלכתית של להתיר את הנשים להתחתן עם כהנים? שמואר אומר, זה בטוח לא יעזור, כי כל מה שקרה עד עכשיו אין לנו מוסר. אז אמר לי, אבו את שמואר הכועס עליו, זה ממש נזיפה של אבא. אילו בנתך אבין, אם הם היו הבנות שלך, מי אהבת מזלזל בו כולי היי? כאילו האם היית מזלזל בהם כל כך, שבעצם הוא אומר, מה אתה לא רוצה להציב? בעצם הוא אומר מה שאמרתי מקודם, אולי שמוע באמת לא התכוון לך. כאילו, אולי שמוע אמר, אין צורך בכלל לשומרים, והאבא אומר, מה אתה לא רוצה לשמור את, כאילו אם היו הבנות שלך, הזה. זה באמת um, נזיפה מאוד חמורה, ומאוד מובנת. מובנ, כאילו, שים את עצמך במקום שלהם, כן, ותראה איך היית מרגיש, וזה אולי כל פוסק וכל מי שמחליט לאנשים אחרים, צריך באמת לקחת בחשבון, בוא נכניס את עצמנו למצב שלהם ובוא נראה איך היינו מרגישים, כן, ומה היינו אומרים אז. בטח שהיית רוצה לשים שומרים, לדאוג שלא יאנסו אותם. אז עכשיו אומרים, הווי קשקגה יוצא מלפני השליט. בעצם אם השליט אומר משהו בשטגה, לפעמים זה מתקיים. כאן, האבא אמר, אילו הבנות שלך היו שבויים, מה היית מרגיש? ויצא ככה. זה כאילו שאנחנו אומרים, פתח, כן, אל תפתח פה לשטן, וזה כך. וישתבים בינתי דמר שמואל, הם נלקחו בשם. והסכינו לערדי ישראל, הם העלו אותם לארץ ישראל. וכמד לשבויים ומאבריי, ואי לבי מדרשת רבי חנינה. הם בעצם הקימו את השבויים מבחוץ, לא התירו, כאילו, מה, מה קרה כאן, כן, okay, ואולי כאן נראה כמה חוכמה של הבנות של שמואל שהם ידעו הלכה. הם כאילו רוצים להגיד שאנשים לא ידעו מההלכה, כנראה הבנות של שמואל ידעו את ההלכה היטב. מה הם עשו? הגיעו לבית המדרש, כאילו כשהשבויים העלו אותם לארץ ישראל, הם השאירו את השבעים בחוץ, אלו שלקחו אותם לשבי, כדי שאף אחד לא ייראה. שהם נשפו, איך הם הצליחו לעשות אנחנו לא יודעים. אבל הם הוקמנו לשבויה על מבחוץ, ואיילו לבית מדרש של רבי חנין, והם נכנסים לבית המדרש של רבי חנין. האמרה נשפיתי בטהרני. אז אחת אומרת, אני נשפיתי בטהרני, עכשיו אין לי דין. אז היא בעצם טוענת, הפה שעשה הוא הפה שהתיר, היא הכירה את ההלכה הזאת, ואמרה, הנה אני נשפיתי אבל טהרני. והאמרה והשנייה אמרה, נשפיתי בטהרני. שרינו, אוקיי? אז רבי חניני התיר להם. סוף, אול אטו שבויינו, השבויים שלהם, כאילו אלו שלקחו אותם בשבי, נכנסו, והבינו שיש עדות שהם באמת לקחו בשבי, אם כן, אין את הפה שעשה או הפה שהתיר. אמר רבי חנינה, בנן דמוריין אינון, עכשיו, <שמע> אנחנו כבר יודעים זה, מאוחר מדי, כי מה למדנו, אחרי שתראו על יינשא, לא תצא, לא תצא מהתרער הראשון. אז רבי חנינה אומר, וואו, הבנות של המורה ההלכה הזאת של שמואל, הם הבנות של מישהו מאוד חכם בעצם, והוא אפילו לא ידע שהן <שמע> הבנות של שמואל, אבל הוא אמר, בטח הבנות האלו הן הבנות של מישהו מאוד חכם. יגאל המילתא דמינתא דמר שמואל אביאן, התברר שהן הבנות של שמואל. אמר לה רבי חנינא לרב שמן בר אבא. אז הוא עכשיו פונה לרב שמן בר אבא, שהוא כהן וגם קרוב משפחה של שמואל, ואומר, פוק איטאפל בקרובותיך. לך תתחתן עם הקרובות שלך. Okay? יתברר שבסוף הוא יתחתן עם שתיהן, okay, עם החיות אי אפשר. 아, אחרי המוות של אחד מהם הוא יתחתן עם השנייה. Okay? אז הוא אומר, לך תתחתן איתם. אמר לה רבי חנינא, ואי כעדים במדינת הים. אבל יש עדים שיכולים להעיד עליהם במדינת הים. כרגע אנחנו מניחים שהם מעידים עליהם שהם נלקחו בשד. אז אומרים, האשתמיה, מי הוא קמה. אז אומר הרבי חנינא, מאוד יפה שאולי יש עדים במדינת הים, אבל הם לא נמצאים כאן אצלנו. עדים בצד איסטיאן ותיאסר? מה, יש עדים בצד הצפ, הצפוני, כאילו איפשהו ברחוק בעולם, ואנחנו נאסור אותם? ברור שלא, אנחנו לא נאסור משום, ספק שאולי יש עדים איפשהו לאן, כן, לא מגיעים אצלנו, אז לא נאסור. עכשיו אומרים רגע, תאמה דלא אטו אדים, האטו עדים, עדים מתעשרה, אז רגע, זה רק בגלל שלא הגיעו עדים. עדים, אבל זה נשמע שאם העדים באמת מגיעים, הם היו אסורות. עכשיו זה די מוזר. האמר רבו אדושמואל, כיוון די על לנסה, אף על שלא נישא, הרי רבו אדושמואל אמר, זה שיש, שיש עדים שנשבה, שי זה לא יגיד כלום. הרי הם עדיין בתירן הראשון ולא יצאו מהתירן הראשון, לא תצאו מזה. אז אמר רב אשי, עדי טומאי. לא, הוא התכוון, לא למה שחשבנו בהתחלה, שרב שם בר אבא לא אומר שיש עדים מרחוק שיכולים להעיד שהם נשבו, זה לא היה מפריע בכלל, אבל הם מגיעים עדים ואמרו שנטמעו וראינו שננס, שאנסו אותם, זה כבר היה בעייתי. אז לא נגיד לא תצא מהתירן הראשון, אז אם באמת יש עדים שהיא טמאה, שתיהן טמאות, הרי צריכים, היא צריכה לצאת. אוקיי? Okay? אבל בסוף לא סומכים על זה, זה שאולי יגיעו עדים, אנחנו לא סומכים על זה, ובאמת הוא יכול להתחתן איתם. וכפי שהסברתי לכם מקודם, באמת כך קרה. עכשיו אנחנו בעמוד ב' במשנה חדשה. שתי נשים שנשבו, זאת אומרת, נשביתי בתורה אני, וזאת אומרת, נשביתי בתורה אני, כאילו כולם, כן, אני חושבת שאמרתי את זה נכון, נשביתי בתורה, שתיהן אומרות, נשביתי בתורה, זה הפה שאסר או הפה שהתיר לכל אחד, כן, אה, אינן נאמנות, אוקיי, כאן, מה הבעיה, זה, אה, סליחה, אמרתי את זה בטעות, זה לא הפה שאסר או הפה שהתיר, למה? כי שתי נשים שנשבו, רש"י אומר, נשבו, זאת אומרת, יש עדים שנשבו, אז ברור לנו שנשבו, ואם כן, כן, אנחנו לא מאמינו להם, כי יש עדים, זה לא הפשע השעשר או רק השיתיר. ובזמן שהם מעידות זו את זו, הרי אלו נאמנות. אבל כל אחד אומר על חברתה שהיא לא נטמעה, והשנייה אמרה, היא לא נטמעה, הם נאמנות. למה? כי אנחנו מאמינו לעד אחד להטיל שבויה. זה כבר למד. אז עכשיו, כאן יש עוד משהו שנכנס לתמונה, שהמשנה לא חוששת. אבל הם מסבירים את המקרה כדי להסביר לנו שאנחנו לא חוששים לזה, וזה מה שנקרא גומלין. אני אראה את זה גם במשנה הבאה, שיש כאלה שחוששים במקרים מסוימים כן לגומלין, מה זה לגומלין? שחוששים שאנחנו עשינו עניין ביחד, שתי השבויות, שאני אגיד עלייך ואת תגידי עליי. כאילו, אני אשקריות בשבילך, כדי שאת תשקרי בשבילי, וזה מה שנקרא גומלי. לא חוששים במקרה הזה לגומלין. עכשיו אנחנו נראה ארבע מקרים. ונצטרך להבין בהמשך במה מדובר. יש עדים במקרה, אין עדים במקרה, ובואו נראה. תנו רבנן, יש ארבע אפשרויות. אני טמאה וחברתי טהורה. שוב, זה שתי נשים שנשפו. אחד אומרת, על עצמה שהיא טמאה, ועל חברתה שהיא טהורה, נאמנת. היא נאמנת לגמרי. כן, נראה למה בהמשך. כן, שב ינף של חתירא דייסור על עצמה. ולגבי חברתה, יכולה להעיד על חברתה, כפי השם אמרה. כי עד אחד זה מספיק, אוקיי? Okay, טוב, כבר הסברתי. אני טהורה וחברתי טמאה, אינה נאמנת. אבל אם אני אומרת על עצמה, היא טהורה, היא לא נאמנת. ועל חברתה טמאה היא לא נאמנת, ונצטרך להסביר למה. אני וחברתה טמאה, שנינו טמאות, נאמנת על עצמה, לא, לאסור את עצמה, משום שהיא בלעדיה עפשה, אבל אינה נאמנת על חברתה לאסור את חברתה, כמו המקרה הקודם. אני וחברתי טהורה, שניהן טהורות, נאמנת על חברתה ואינו נאמנת על עצמה. צריך להסביר למה. אז אממה, בואו נתחיל ממקרה שני. מקרה ראשון זה די ברור ופשוט, שוויה נפשה, ולכן אני טמאה. חברתי טהורה היא נאמנת, כי עד אחד זה מספיק להתיר שבויה. אממה, ולא רק עד אחד, גם אישה. אני טהורה וחברתי טמאה, אין לה נאמנת. אז עכשיו אומרים היחידה דמי. עידה ליכא עדים. אם אין עדים בכלל, אז זה שהיא אומרת על עצמה, אני טהורה, היא דווקא כן נאמנת, הפה שעשה הוא ופה שהטילו. כן, על עצמה, מהי לא מהם נשפטי בטהורה, אני כאמה. אלא פשיטא דאי כעדים. הנראה זה בגלל שיש עדים שנשפט, ובגלל זה היא לא מספיק, כן, היא לא נאמנת על עצמה להגיד טהורה, ובגלל שיש שני עדים, חברתה טמאה, אוקיי? אה, סליחה, חברתי טמאה, היא לא נאמנת כדי לאסור את החברה. רק שנייה, אם כן. כן, איכא עדים, טמאה רק שנייה, אידל איכא עדים, כן, יש עדים עצמאי, אינה נאמנת וחברתה נעמי, נכון, חברתה בחזקת טמאה, קיימה, אולי משום אמנותא דאה, חודא סדו דידי נעמיך בחזקת טומאה, כן, היא פשוט לא נאמנת על חברתה, אבל אינה נאמנת, רק שנייה, אני טהרה וחברתי טמאה, עדים. כי היא לא נאמנה, לא צריכים את הדברים שלה, כי חברתה בכל אופן טמאה. אוקיי, okay, נדבר על זה גם בהמשך. אבל אם נגיד שזה מדובר כשיש עדים, אז בואו נראה מקרה שלישי. זה בטוח לא במקרה שיש עדים, כי בואו נראה. אני וחברתי טמאה נאמנת על עצמה, ואינה נאמנת על חברתה. עכשיו, אי דאי כאי דים, עמי לא מהמנה. למה היא לא נאמנה להגיד שחברתה טמאה? אם חברתה, אם, אם יש עדים שנשפט והיא אומרת חברתי טמאה, הרי מהם היא נאמנת. אלא פשוט דליקה עדים, כנראה אין עדים. אם אין עדים, היא לא יכולה לאסור את חברתה. אז אומרים, אבל אם כן, אם הסיפה, אם מדובר של אין עדים, אז יש בעיה במקרה הרביעי. אני בחברתי טהורה, נאמנת על חברתה ואינה נאמנת על עצמה, והיא דליקה עדים, העצמה על מהי לא מהנה. אם אין עדים, כפי שאמרנו במקרה השלישי, אז היא יכולה להיות נאמנת על עצמה, שהיא טהורה, אז למה לא? אלא פשוט זה דאי כאידים. אז עכשיו אומרים, רגע, זה די מוזר. רשע בספר, שזה אומר מקרה שני ומקרה רביעי, דאי כאידים, יש עדים, מציאת הדליקא כעדים, במקרה שלישית, שאין עדים, זה די מוזר. אז אמר הבא, לא משנה לנו, אין, רשע בספר, דאי כאידים, מציאת הדליקא כעדים, זה פתרון ראשון. ורב פאפה אמר, וכאן, לפי רב פאפה נסביר הרבה יותר טוב את המקרים. פאבה נותן תירוץ אחר, כולה דאי כעדים, ואי כעד אחד דכאפיך. כאן אנחנו מתחיל לנסביר יותר טוב מה קורה במקרה. יש עדים שאומרים שהם נשפו, אבל יש עד אחד שאומר בדיוק ההפך ממה שהאישה טוענת, אוקיי? Okay? אז כך, השני עדים אומרים שנשפו, אבל לא אומרים שנטמעו, אנחנו לא יודעים. אז עכשיו, האישה אומרת, או תורה או טמאה על עצמה או חברתה. והעד אומר בדיוק ההפך ממה שהיא אומרת. אז בואו נעבור על המקרה. מקרה ראשון, אמרה, אני טמאה וחברתי טהרה. ואמר לה עד אחד, את טהרה וחברתך טמאה. אז עכשיו, לגבי עצמה, היא נאמנת לאסור את עצמה. אפילו שעד אחד אומר טהרה, לא משנה. אי שבי לנפש החתיכת יסורה. חברת המשטריה, עכשיו היא אמרה לגבי חברתה טהרה. העד אחד אומר, חברתה טמאה. אבל חברת המשטריה פה מדידה. עד אחד אומרת שהיא טמאה, שזה החבר, כן הראשונה, אומרת החברתה היא טמאה, היא טהורה, זה מספיק להתיר אותה, כי עד אחד נאמן, עד אחד נחשב כשניים, כפי שלמדנו בדף הקודם גם, כדאולה, אם כן, אין האחד עומד בפני השניים. מקרה שני, אני טהורה וחברתי טמאה. אמר לה עד אחד בדיוק ההפך, את טמאה וחברתך טהורה. עכשיו אנחנו נביא. היא כיוון אי כעדים לאו כל כמיני, היא לא נאמנת בכלל עצמה, כי יש כבר עדים, אין את הפשע שערו הפשע איתי, היא לא נאמין לה נגיד שהיא טהורה, ונגיד שהיא טמאה. חברתה, ששוב, היא אמרה חברתי טמאה, העד אחד אמר חברתי טהורה, אז מה למדנו לגבי שבויה ושבוי, כאילו העד אחד נחשב כשניים, חברתי משטריה, אפום הוא מדעד, כן, העד האחד הזה מתיר את חברתה. ואין דבריה עומדים בפני שני עדים. כי שוב, האחד הזה נחשב כשניים, כי הוא מתיר את השבויה. מקרה שלישי, אני וחברתה טמאה, ואמרה לעד אחד, את וחברתך טהורה. אז היא שביתה לנפשך חתיכת ייסורה, היא טמאה, כי היא בעצם אומרת על עצמה היא טהורה, אה, היא טמאה, אז היא אוסרת את עצמה, כפי שלמדנו. חברתה משטריה פה עדי עד, והחברה מותרת בגלל העד אחד שאמר שהיא, כפי שלמדנו גם מקודם. גמר אומרת, רגע, התולם מאלי, היינו רשע, הרי למדנו שני העקרונות האלו, שוויון לנפשה, ושהיא נאמנת על פי העד אחד, כי עד אחד נחשב כשניים, כבר למדנו, משני המקרים הראשונים, שמה צריך מקרה שלישי. מהו דתיהם ההנצחווה היו טהורות נינו, יכול להיות שכאן זה שהיא אומרת, אני וחברתי טמאה, מה היא בעצם רוצה לעשות? באמת, שתיהן טהורות, אבל מה היא רוצה לעשות? למדנו את זה גם ב... נראה לי שזה היה ב... בסוף יבמות, כבר לא זוכרת, נראה לי, לא בכתובות, אבל היית כאמרי הכי, תמות נפשי עם מדי כעבדה. אולי היא משקרת, ואפילו אומרת על עצמה טמאה אני, כי רוצה להרוס את <אס> החיים של החברה שלה. רוצה שהיא לא תוכל להתחתן עם כהן, אז <אס> היא אומרת גם על עצמה, וכמו שהשמשון הרג את עצמו יחד עם הפלישתים בכדי להרוג את הפלישתים, כן, אז היא גם הורסת את האפשרויות שלה להתחתן עם כהן רק כדי להרוס לחברה שלה ולא אכפת לה מעצמה בעצם. אז היינו חושבים אולי זה, ואם כן, זה בעצם אולי באמת נגיד, היא משקרת לגמרי, ובאמת שתיהן טהורות, ואין לאסור הפכה מהן, כמה השמלן שאנחנו לא אומרים כך. ובאמת הולכים לפי העקרונות שלמדנו מקודם. מקרה רביעי, אני וחברתי טהורה, ואמר לה עד אחד, את וחברתך טמאה, כן, אז היא טוענת ששניהם טהורות, והעד אחד אומר שהן טמאות. היא כיוון דאיכא עדים להבקוק כמיני, בשבילה יש עדים כבר שהיא נשבית, והיא לא נאמנת בכלל. חברת המשטריה פה מדידה, והחברה, כן, בגלל העדות, כן, של עד אחד, של האישה, של חברתה, זה מספיק לחברתה. אז שוב אומרים, התו למה לי היינו רשת דרשת, זה בדיוק למדנו כבר מהמקרה הקודם, לגבי זה, כן, מהקרה הראשון, הרשת דרשת זה בעצם מקרה ראשון, ששם למדנו שהחברה, כן, היא יכולה לפתור את חברתה, ולהגיד שהיא טהורה, אז התו למה לי בשביל מה צריך? מהו דתיה מקימהם נה במקום דפס נפשם? מה המקרה הראשון? אני טמאה וחברתי טהורה. אז נאמין לה לגבי חברתה. אבל, בדיוק הפוך ממה שאמרנו לפני דקה, במקרה הקודם, במקום דמכשרה מח... נפשה, אמה לא מהמת. כשהיא אומרת שנינו טהרות, אולי היא רק אומרת את זה בכדי להכשיר את עצמה, ואולי היא לא נאמנת. כמה שמלן שהיא כן נאמנת לא לגבי עצמה, אבל כן נאמנת לגבי חברתה. כאילו אולי היא סתם אומרת טהורה כדי להגיד גם אני טהורה, היא לא מבינה שהם לא יקבלו את הטענה לגבי עצמה. היא חושבת, אולי אם אני אגיד שנינו, הם... הם ילכו כפי דעתי, בא להגיד לו אנחנו לא חוששים שהיא משקרת לגבי חברתה רק להציל את עצמה, לא חוששים לכך, ואם כן אפשר להאמין לה לגבי חברתה. אוקיי? אז זו הייתה האפשרות השנייה, כל זה היה שיטת רב פאפה כדי להבין את ארבעת המקרים האלו, במה מדובר. שוב, לפי הבעיה יש, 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 יש ה, נד, כאילו, מדנדדים בין, ל, יש עדים, אין עדים וכאלה. אבל, לפי רב פאפה זה הרבה יותר מובן, אבל הוא צריך להוסיף עוד כמה דברים, שלא רק שהיא אומרת את זה, אלא יש עד אחד שאומר בדיוק ההפך, ורק בגלל זה יוצא ההלכה איך שזה יוצא. עכשיו נעבור למשנה הבאה. לכן שני אנשים. יש לנו שני אנשים, זה אומר כהן אני וזה אומר כהן אני. שאלה, האם הם נאמנים לגבי עצמם בכדי להטיל אכילת תרומה? אז כל אחד אומר לעצמו שהוא כהן, ואין לנו עדות שהם כהנים בכלל, <coughs> אינם נאמנים. ובזמן שהם מעידים זה את זה, הרי אינו נאמנים, ולא חוששים שוב, שוב, למה שלמדנו במשנה הקודמת, לגומלין. שכל אחד אומר, על החבר, כי הוא עשה כזה הסכם, תגיד עליי ואני אגיד עליך, ומעולה. אז מאמינים, וגם מה שלומדים כאן, שמותר לעלות לכהונה על פי עד אחד, ונראה את זה בעוד דקה. רבי יהודה אומר, אין מעלים לכהונה על פי עד אחד. אי אפשר להתיר אכילת תרומה על ידי עד אחד, זה לא מספיק. אז אם כל כהן אומר חברו, זה לא עובד לפי רבי יהודה. אמר רבי אלעזר, אין מתי, מתי זה עובד? במקום ש... מתי זה לא עובד, שאין מעלים על פי עד אחד, במקום שיש עוררים. אבל במקום שאין עוררים, מעלים לכהונה על פי עד אחד. אם זה סתם, אנחנו לא יודעים שום דבר עליו, אז מותר עד אחד. אם יש כאלה שאומרים, הוא לא כהן, אז לא, לא מאמינים לעד אחד. ורש"י אומר לנו כאן, וזה מאוד חשוב, שגם כדי להבין את ההבדל בינו לבין איפה זה כאן? כן, ברבי יהודה, אני כבר אגיד, ברבי יהודה אומר, אין מעלים מקונה על פי עד אחד, ואפילו היכא דליקא גומלין וקושקנט איכא למחש לגומלין. כאילו ברור שרבי יהודה מודאג מגומלין, אבל אפילו אם אין בעיה של גומלין, גם לא מעלים על פי עד אחת. כשכתוב, כן אומרים, מעלין, כשהרבי אלעזר אומר, מעלין וכהונה על פי עד במקום שאין עוררין, הוא מדבר כשאין גומלין. ואז הוא אומר, היינו דיקה בין רבי אלעזר לתנא קמא דרבי יהודה. שבעצם תנא קמא לא חושש לגומלין, רבי אלעזר דווקא חושש לגומלין. למרות שזה לא כתוב במפורש, נראה את זה בגמרא בעוד כמה דפים. עכשיו, השפעה, גומר, דעה אחרונה במשנה, כאן משום רבי שמעון בן עסקן, מעלים לכהונה על פי עד אחת. שוב, נצטרך להבין מה ההבדל בינו לבין הדעה הקודמת. כן, רש"י אומר, בגמרא מפרש, מה בעיניי, כי בעצם נשמע שהוא אומר מה שאחרים אמרו. הגמרא עכשיו, למרות שזה די מוזר שזה מופיע כאן, חוזרת לכל זה שיש לנו כל מיני מקרים של הפשע שר או הפשע איטיוס, זה קצת מוזר כי זה לא הנושא של משנתנו, זה היה אמור להופיע דווקא קודם. כל הנאלה, למה צריך ארבעה מקרים של הפה שעשה או הפה שאיטי? כן, זה התחיל עם המקרה שמודה רבי יהושע ב', uh, מי שאומר, השדה היה של אביך, אבל אני קניתי. אז עברנו למקרה של השניים, uh, uh, um, הכתב ידו, כן, זה אומר כתב ידי, אבל אנוס, אנוס הייתי. אז עברנו למקרה שהאישה אומרת, אשת אישה במגרושה, ואז השפויה, שאלה? כן, שנשביתי אבל טהרן, למה צריך ארבעה מקרים אלו כדי ללמד את הדין של הפשע שעור הפשע שעתיר? למה אי אפשר היה ללמוד אחד מהשני? אז צריך, דעי תנא ורק נתחיל את זה היום, ונמשיך עם זה מחר, דאי תנא מודה רבי יהושע משום דאי קא דררא דממונה. אולי המודה רבי יהושע, דווקא במקרה של השדה, זה בגלל שיש לו אפסי ממוני. אבל, ואז מה? זה שהוא מוציא לנו יותר אינפורמציה ואומר לנו, נכון שזה היה של אביך, הרי זה, זה איך אומרים, זה מסוכן כדי להגיד כזה דבר, הרי זה יפתח פתח לזה שאולי יוציאו את זה מתחת ידו, הרי זה שהוא אומר את זה שם, ואז אומר, אבל לקחתי, כאילו זה שהוא פתח את פי ואמר יותר מדי, זה בטח הוא אומר את האמת בסופו של דבר, כי הוא לא יוצא להרוס את הסיכויים שלו לקבל את השדה. אז אולי שם, אבל עדים, זה שהוא אומר, אני חתמתי על השטח של מישהו אחר, שלא אכפת לו ממש, אין לו הפסי ממוני בזה, אין לו נגיעות בדבר. תלכת דררא דממונה, אמה לא, אולי נגיד. זה שהוא אמר, כן, אני חתמתי, אבל, כן, אולי. לא, לא היה אכפת לו להוסיף עוד דברים, כן, ואולי הוא בעצם לא נאמן כאן, אוקיי? Okay? אז, זה הראשון, איתן עדים, אז בואו נתחיל מהמקרה הזה, מה אם היה מספיק להגיד, המקרה של עדים, שם משום דלעלמה, אבל אי הוא דלנפשיה, אמה לא, שם, עכשיו נהפוך את ההיגיון, שם, כן, משום מה העניין? שהוא מתחיל להגיד משהו, מה החשש? שהוא אמר, אני חתמתי, או הוא אומר, אני, השדה היה שלך, ואז אחר כך הוא משנה את דעתו ואומר, רגע, או, אז אני אפסיד את הזה, כן, או אז אני, כן. אז עכשיו, אם זה של מישהו אחר, אז מה אכפת לו להתחיל לשנות את הדברים, כן? אז זה שהוא משנה את הדברים, בטח זה אמת, אבל אי הוא דלנפשי, רק שהוא אומר לעצמו, אמה לא, אולי נגיד. הוא משנה את הדברים כי הוא רואה שפתאום יהיו לו השלכות על הכסף שלו ולכן אולי הוא פחות נאמן במקרה הזה ולכן צריך להביא גם את המקרה הזה כדי להגיד שגם במקרה הזה הפה שעשה הוא הפה שהטיר ואנחנו כן נאמים לו okay, אז בעצם זה לקחת את ההיגיון ולהפוך את זה לגמרי בשני המקרים ולהגיד יש יותר חשש שם, או אולי יותר חשש שם, ולהגיד כך okay? עכשיו מה שנראה בהמשך בשיעור הבא זה מה לגבי כל השאר מה הם... היה, לא היה מספיק שני מקרים אלו, ולמה צריך את שני המקרים שבאים לאחר מכן. וזה נסיים להיום, חודש טוב לכולם ושבת שלום.